למה אוכלים סופגניות? תשובה, כי הנס היה בשמן ומתגנים סופגניות בשמן. או ליתר דיוק, אוכלים שמן עם קצת סופגניות. אבל הרב שלמה זלמן נוירבך נתן טעם יותר עמוק. כי בית חשמונאים תיארו את כל המקדש. אבל אבני המזבח ששיקצו מיוונים, הם לא ידעו איך לתאר, מאשר גנזו אותם. אבל היה להם הרבה צער. אז הם החליטו לאכול מאכלים שמברכים מעין שלוש, ששם מזכירים ועל מזבחך, מה שאין כן בברכת המזון. זאת ועוד, בסופגניות יש ריבה, וטעם ריבה תלוי במזבח, כמו שכתוב בסוף משנה סוטה, מי שחרב בית המקדש ניטל טעם הפירות, ולכן אוכלים סופגניות עם ריבה. אבל זה לא משכנע אותי כל כך. אבל אפשר לאכול גם בלי להיות משוכנע. אז זה לשמה. כמו שמשרד הדתות הוא מרשה להיעדר יומיים בחנוכה. אז רשמנו יום רביעי, יום חמישי. לכן, כדאי ללמוד יום רביעי וחמישי, כי זה יהיה לשמה. זה בלי רישום משרד הדתות. מי שאוכל סופגניה באמצע סעודה, האם מברך? כן? זה חלק מן הסעודה. זה לא איזה דבר נוסף. מי שאכל שיעור סופגניות, כן? לא צריך לברך. כן. מי שאכל סופגניות כשיעור קביעת סעודה, שזה ארבע ביצים, ביצה 54 כפול 4, 216 סמ"ק. זה לא הרבה 216 סמ"ק. קופסת גפרורים מקודם זה כזית. שמונה קופסאות גפרורים זה קביעות סעודה. 216. נגיד אני לוקח פרוסת עוגה, 4 על 4 על 4. 64. 5 על 5 על 5. 125. 6 על 6 על 6. זהו. זה לא הרבה 6 על 6 על 6. זה עוגה. יש עוגה אוורירית, טעימה. כמה זה סופגניה? 8 סנטימטר קוטר, נכון? כן? 8 סנטימטר. 8 על 8, 64. אבל זה עגול, כפול פאי. 64 כפול פאי, חלקי 4, 50. כלומר, השטח הוא 50. גובה ממוצע 2. אם כן, סופגניה זה 100. 100 סמ"ק בערך. שתי סופגניות, זה כבר יכול להגיע ל-216 סמ"ק. זה הולך מהר. אז אם אכל סופגניות
בשיעור קביעות סעודה, האם נחשב ללחם צריך נטילת מוציא פלוס נטילת ידיים פלוס המוציא פלוס ברכת המזון? לא, כי זה מעשה, זה לא מעשה אפייה, אלא זה מעשה בישול. זה מתבשל בהמון שמן. כי זה מה? זה לא משהו רציני. א', אתה חושב שאני יכול לזכור כל מה שאני כותב, אבל אנחנו פוסקים ש-216 סמ"ק זה קביעות סעודה. אבל בשביל זה נאכל מהר וכו' וכו'. מה דין אדם שהזמין 100 לטקס וקיבל 100 פנשקס? מה זה פנשקס? סופגניות. הזמין לטקס וקיבל פנשקס. דיני ממונות. מעשה בתלמיד ישיבה מחול שהיה בארץ בישיבה, נכנס לחדר אוכל ביום הראשון של סוכות, ראה שאין לטקס, כלומר לביבות. ובחוץ לארץ אוכלים לטקס בחנוכה. כיוון שהוא היה עשיר מאוד, ביקש מחבר, לך לחנות, תביא לי 100 לטקס. אבל השליח חזר עם 100 פנשקס, סופגניות. הבחור התקשר לשליח, תחזיר את הפנשקס ותביא לטקס. הוא אומר, אי אפשר להחזיר. השאלה, מי צריך לשלם? האם תלמיד הישיבה או השליח? שטעה והביא במקום לטקס פנצ'קס. השאלה הזאת נשאל הרב אלישיב, ואמר שזה כתוב בבבא קמא, דף כ"ז. המניח את הכד ברשות הרבים, הוא בא אחר ונתקל בה ושברה פטור, ומוזק בה בעל החבית חייב ונזקו. אומרת הגמרא, פתח בקד וסיים בחבית. אומרת הגמרא, היינו קד, היינו חבית. ונפקא מינה למקח וממכר. כלומר, איפה שקוראים לקד קד ולחבית חבית, אבל יש אנשים שקוראים לקד חבית ולחבית קד, והוא ביקש חבית והביאו לו כד, הוא לא יכול לומר שזה מקח טעות. אבל רוב האנשים קוראים לכד כד ולחבית חבית, אבל יש שקוראים לכד חבית חבית כד. ובממון המוציא בחברו לבריה, והם הולכים בממון אחר הרוב. אותו דבר כאן. כיוון שבירושלים יש שקוראים לסופגניות לטקס, וכיוון שהם הולכים בממון אחר הרוב, השליח פטור מלהחזיר את הכסף. האם מותר לשים סופגניה בפלטה בשבת? כן, כי זה יבש. אבל זה לא יבש, זה לא יבש. יש שמן, יש ריבה. תשובה, בטל. זה בטל. הרי כל מה שאתה שם על הפלטה, יש רטיבות. אלא אם כן, אתה שם ביסקוויט יבש, אף אחד לא שם. המהרש"ם, הוא מחדש
שהולכים אחרי הרוב. זה כבר חידוש גדול. אבל בלי המערשם, זה בטל. האם מותר לשים על הפלטה? שכחתי איך זה נקרא. שם צרפתי כזה. איך? סופלה, סופלה. בעברית סופלה, בצרפתית סופלה. אבל זה לא מבושל כל זורקו. וזה זה מתבשל אל הפלטה. הביפנוכו. השוקולד לא מבושל כל זורקו. הוא צריך השלמת חימום. מה, אתה מתווכח עם צרפתים? לא תצא חי. מה מעשה במשפחה שרצו לאכול סופגניות, אבל הן היו צוננות? כן, יש לך. זה לא מוליד, כי זה נספג. קודם, אתה שואל שאלות של אשכנזים. אין דבר. גם אשכנזים יהודים, לרוב שיטות הפוסקים הספרדים. דבר שני, זה נספג, אז זה לא נראה, אז זה לא נקרא מוליד. מה שאין כן, השוקולד של הסופלה הוא נוזל. מה? הלא ישירות, אבל זה לא מועיל. ישירות, לא ישירות, זה בגלל מחזק עם מבשל. אבל מבשל זה לא משנה ישירות, לא ישירות. יש שתי בעיות. האם הוא מבשל? מחזק עם מבשל. מחזק עם מבשל, אפשר להתווכח. אבל עם מבשל אי אפשר להתווכח. מעשה במשפחה שרצו לאכול סופגניות, אבל הן היו צוננות, רצו לחמם. אבל הייתה הפסקת חשמל, אז לא יכלו לחמם. אחד הילדים אמר, אני אשים את זה על גבי הקופסה אקווריום של החנוכיה. אז הם התחממו. אמר ילד אחר, אמר, הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. האם מותר לשים את הסופגניות על ה... אקווריום. השיב הרב זילברשטיין. אסור להשתמש בנר חנוכה. המשנה ברורה מביא שני טעמים. רש"י, כדי שיהיה ניכר שהוא נר מצווה לפרסום הנס. הר"ן אמר, כיוון שהנס נעשה על ידי מנורה, תקנו את המצווה כמו המנורה שהם משתמשים בה. אם כן, האם בגלל שזה דומה למנורה, או היכר. לכן אסור לחמם סופגניות על גבי החנוכיה. גם לטעם הזה וגם לטעם הזה. אבל מה הדין אם עברה חצי שעה מעת ההדלקה? אולי מותר לחמם, כי אחרי חצי שעה אפשר לכבות. והנרות כבר מותרים. אבל יש אומרים לא. כי איפה יוצא חצי שעה? תכלה רגל מן השוק. אבל בימינו שיש תאורת רחוב בערים, לא קלה הרגל מן השוק בחמש וחצי. חכמי בני ברק אמרו, בבני ברק זה 10. וחכמי תל אביב, עיר ללא הפסקה. לפי זה אפשר בתל אביב גם מאוחר. אשרינו. זאת אומרת, אם אתה עובד מאוחר, קנה בית בתל אביב. לכן אי אפשר גם חצי שעה. ואכן, הרב מאיר הלוי סולובייצ'יק היה מחמיר. לשים שמן בנרות שידלקו עד שעה מאוחרת.
כי על יד ביתו לא קלטה רגל מן השוק מוקדם, אלא הלכו מאוחר. אבל כתוב בשולחן ערוך חצי שעה. כמו חצי שעה. יש חצי שעה ארוכה, יש חצי שעה קצרה, תלוי. חצי שעה של החזון איש. כן. על השמש מותר לחמם. אבל זה לא מספיק השמש. אבל כל העסק, אתה נהנה גם מהשמש, גם מהנרות. מים מהברז. אמרתי מדין תפל. תפל, תפל. אמנם זה טעים, אבל זה תפל. ואם הזכרנו את השמש, האם צריך להדליק את השמש לפני הנרות או אחרי הנרות? מה שמעניין בחנוכה שבגמרא יש עמוד אחד, אבל על חנוכה יש אלפי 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 תשובות. נו בוודאי. זה פח קטן, דלק, דולק, דולק עד היום. אז שמש מדליקים לפני כן, או אחר כך. תשובה, תלוי איזה שמש. שמש ראשון, או שמש שני. איפה המצאת שמש ראשון, שמש שני? עיין בשולחן ערוך, תפרשיין ג' א', השמש הראשון הוא להדליק את הנרות. צריך להדליק עם משהו. השמש השני הוא, כי אסור להשתמש בהם, אז יש שמש שני. אז יש שמלבד השמש הראשון שמדליקים, שמים שמש שני. מה, ואי אפשר לשים את השמש הראשון? הוא שמש שלא שבוש, הוא לא שמש חשוב. אז אחר כך שמש חשוב, גבוה. הרי מה אומר? לא, לא נהגו שני שמשים, מספיק שמש ראשון ושמים אותו. אבל זה לא תמיד ככה. למשל, פה מדליקים עם שמן. נר שמן לא יכול לשמש כשמש ראשון. זה נשפך. זאת אומרת, פה יש רק שמש שני. אז אם יש רק שמש שני, שמש ראשון, שני, שמש שני, מדליקים אחרי נרות חנוכה. כי העיקר זה נרות חנוכה. הוא רק כדי שלא ניקשה ליהנות. אבל שמש ראשון, ודאי שמדליקים לפני, כי הרי איתו מדליקים. השמש שיש פה, הוא שמש שני, לכן צריך להדליק אותו אחר כך. אבל השמש שמדליקים יחד איתו, מדליקים לפני כן. ואם השמש הראשון משמש שמש שני, בגלל צמצומים בתקציב וכן הלאה, אז ידליקו אותו ראשון. זה אפשר, אפשר. יש גם שאמרו, אבל למה אתה שם את שם את השמש יותר גבוה? כאילו יותר חשוב. תשובה ראשונה, יותר גבוה, אז לא נהנים. תשובה שנייה, איי, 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 איי. אתה יודע מה זה להיות שמש? איי, איי, איי. אפשר לקבל ספר פסקי תשובות, כרך וב, להיות שמש, לשמש תלמידי חכמים. אגב, אתם יודעים שהאם יוצאים ידי חובת שימוש תלמידי חכמים ב-SMS? כן, סימוס תלמידי חכמים.
זה טוב למרוקאים ולליטאים. סימוס תלמידי חכמים. אז רגע, מה כתוב פה? תף רשעין גימל. נפתח בנס. ספר קו הישר. ספר מוסר. מספר הנרות של חנוכה הם למד וו הוא 8 שמשים. ומנהגם שישראל תורה שהמנהג ליתן את השמש המדליק למעלה מהנרות של חנוכה. ורמז לדבר, שרפים עומדים ממעלו. ואם כן, לפי זה יש קדושה גדולה גם כן בנרות של השמשים, אשר הם קצת גדולים מן הנר של חנוכה, שנר השמש הוא דוגמת הכהן שהיה מדליק נרות בבית המקדש, ודוגמת שרפי מעלה המדליקים בוצינין קדישין, שיירו פני כיסא כבוד יתברך. כיסא כבוד יתברך. ומכאן עוד סיבה לחשוש לפסקו של המגן אברהם, על פי פירושו של הפרי מגדים, הובאו דבריו בביור הלכה, שגם נגד אור השמש אסור לכתחילה להשתמש וליהנות, כי גם בו יש קדושה. כי הוא ככהן הגדול וצוד שיח ספי קודש. השמש. לא יודע מה זה להיות שמש. הוא רצה לשאול, לסאול. לא, פה לא. שאלנו, מה עם הסופגניות ששיעור? עשינו חשבון שיעור, אמרנו לא, כי זה לא מעשה מאפה, אלא מעשה בישול בהרבה שמן. ולכן, על זה אין קביעות סעודה. יש עוד מאכלים שאין קביעות סעודה, כי זה מבושל. קובנה, לא, לא קובנה. מה? פנקייק. תלוי כמה שמן שמים. מה? יטריות. יטריות. יש משהו? שכחתי מה. אם זה סופגניות אפויות לגמרי, עם מעט שמן, אז יש דין קביעת סעודה. מה? על אחד. לא, אמרנו שניים, עשינו חשבון. אם זה אפוי, צריך קביעות סעודה. קביעות סעודה זה 216. זה קצת יותר משתי סופגניות, צריך לעשות חשבון. מה? נו, זה מה שאנחנו אומרים. שזה לגמרי לחם. לא, אתה סתם שואל לשאלה אחרת. מה הגבול בין עוגה ללחם? לאשכנזים צריך שיהיה ממש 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 ליקח, כלומר עוגה. אם לא, זה עדיין עוגה. לספרדים, גם אם זה לא ממש עוגה, אבל אתה נותן לבן אדם, הוא טועם, הוא אומר זה לא לחם. זאת אומרת, אם יש טעם ניכר, זה כבר עוגה. ודאי שסופגניות אין לזה טעם לחם, יש לזה טעם אחר. לכן גם לספרדים זה עוגה. אפויות עם הרבה שמן, זה נקרא בישול. המון. המון, זה מתבשל. הגדר של הרבה שמן שזה לא בריא. אבל אם זה פעם אחת בשנה, 8 פעמים, לא, לא מזה, לא מי. לגבי הסופלה, זה נמס, נו. אבל זה לא... אז השוקולד מתבשל. מה לא מתבשל? הגדר של בישול הפך את הקשה לרח ואת הרח לקשה. כך כותב הרמב״ם. חידה. איזה מאכל כשמבשלים הופך מרח לקשה? ביצה.
אז פה לא רק שזה נהפך מרח לקשה לרח, זה נהפך מקשה לנוזלי. אבל הם טוענים שהסופלה הוא לא היה מוכן. איך אתה יודע? רב יונתן אבישיץ, פעם, הוא לפני שבת, הוא לקח את הרגל של התרנגול, הילד קטן, אכל. אמרו לו, איפה הרגל של התרנגול? הוא אמר, חייבים לטעום את המאכלים. כן, אבל למה כל כך הרבה? כי כתוב, אוהביה, תואמי החיים זכו, כן, אבל למה כל כך הרבה? וגם אוהביה גדולה בחרו. ופעם הוא אכל את הרגל, אמרו לו, אתה אכל את הרגל? הוא אמר, אולי זה היה תרנגול בלי רגל. ואין דבר כזה, למה איך אתם שם הוכחה? יום אחד תהילו, ראו חסידה שעומדת על רגל אחת. ואתם רואים? הנה, אוף שיש לו רגל אחד. אבא שלקח אבן זרק, הוריד את הרגל השנייה, אתה רואה שרקים? אולי אם אתם זורקים אבן בתרנגול בסיר, היה מוציא רגל אחרת. טוב, אז על מה דיברנו? על הסופלה, אתה אומר שזה מבושל כל זורקו? מבושל כל זורקו. תרי גבני סופלה. זה סופלה באלמה. יש סופלה, זה סופלה, לא יודע, אם זה מבושל כל צורכו. ואז יש, זה יותר קל, אבל בי שאתה ממיס, אבל זה נעשה ממילא, לספרדים לא קשה, לאשכנזים יותר, אבל זה נעשה ממילא. זה נמס לבד, זה לא שאתה ממיין, טוב. אם אפשר ל... אפשר להצטלם, כתוב לא ל... מה, איפה כתוב לא להצטלם? בבית כנסת כתוב, נכון? לא להצטלם על יד ארון הקודש או דברים כאלה. אבל זה לא נקרא הנאה. הנאה זה... בישול, דברים כאלה, אבל דברים כאלה, זה לא נחשב הנאה לגבי נר חנוכה שמצטלם. יש על זה תשובה, אני לא זוכר. מה? כל מראה וריח אין הנאה, אבל נר חנוכה, זה מראה. המראה, הכוונה, זה מאיר לי את הדרך. או, גם אסור להיכנס, להסתכל, בכנסייה, בעבודה זרה, כי זה נקרא מראה, אבל אין בזה הנאה. כל מראה וריח, אין בזה מעילה. אבל בעבודה זרה כן, אסור גם כל מראה וריח. אבל פה זה לא בדיוק שאני נהנה. אני לא זוכר תשובה על זה. בוא נראה אם יש פה עוד שאלות. כן. צריך להדליק? שמש לשמש. שלא השתמשו בשמש. אבל זה הגדלות שלו שהוא משמש. כמו הכהן הגדול. צריך להדליק את הכהן הגדול? מעשה באסיר, שאסור להדליק נרות חנוכה, בשטח בית הסוהר. אז מה הוא יעשה? הוא רוצה להדליק נרות חנוכה. זאת אומרת, לרצוח, לגנוב, זה לעבוד נרות חנוכה. אז היה לו רעיון. היה רב שפסק,
האדם הוא בבית הסוהר כי הוא לא רוצה לתת גט לאשתו. והוא יושב בבית הסוהר, לא אכפת לו. פסק הרב לא לתת לו תפילין. אבל הוא, כי הוא דתי מאוד. לא לתת לו תפילין. אז הוא ירער שאסור לקחת מהסיר את צרכיו ההכרחיים. אני לא זוכר מה היה בסוף. אם יחזיר לו את התפילין או לא, יכול להיות שלא. הוא צדיק, תפילין. טוב, אז מה חשב האסיר? לעשן סיגריה ארוכה שדולקת חצי שעה. אז הוא יצא ידי חובה. הרב זילברשטיין אמר לו, א', מי שמדליק נר ואוחז בידו לא יצא. אין לו חנוכיה, אין לו כלום. לא עוזר ביד. לא. למה? שהרואה אומר, זה לא צורכו. אותו דבר. כשהוא משן סיגריה, לא ניכר שזה נר חנוכיה. ב', בסיגריה אין להבה, רק הדמומית. אז זה לא נקרא נר. ג', יש אומרים שצריך שמן ופתילה. זה לא כולם. המהר"ל ככה פוסק, מובא בשער הציון. הרי אנחנו מקילים לא בשמן ופתילה, מקילים בשעבה, עם פתילה. אבל פה אין אפילו פתילה. האם אפשר להדליק נר חנוכה בגוזניק? לא, גוזניק יש נר ופתילה. אז זה בעיה אחרת, זה מדורה. מדורה. ארבע, דרך הסיגריה לכבות עם הזמן, כשנושפים בה, ונמצא שאינה ראויה לדלוק למשך חצי שעה. הדלקה עושה מצווה. אתה צריך להדליק נר שמסוגל לדלוק חצי שעה. אם באמצע הוא נחבא, כבתה ולא זקוק לה. אבל אם הוא לא יכול להחזיק מעמד חצי שעה, אתה לא יצאת ידי חובה. אמרו לו בסוף, פנס חשמלי. אבל לא יברך על הפנס החשמלי. זה לא טוב לזה. לנר שבת אפשר להקל, להבדלה לא, לנר חנוכה לא. טוב. לעשן מצווה בעבירה. סיגריה אחת. כל שנה, 8 סיגריות. מה? חצי שעה. בא, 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 בירה. כן. זה שאלה כבדה מאוד. אשתו של רבי נחומקה, מאורודנה, צדיק גדול, איחרה לשוב לביתה. חיכה לה רבי נחומקה. להדליק נרות חנוכה. חפץ חיים, הוא היה רבו של החפץ חיים. אמר לו חפץ חיים, מדוע? חיכיתי לאשתי, איפה זה כתוב? הוא אמר ככה. מי שאין לו כסף, או לנר חנוכה, או לנר שבת. נר שבת קודם, משום שלום בית. אבל מישהו מפסיד לגמרי נר חנוכה. קל וחומר פה, שאני לא מפסיד, אלא אני מחכה. אז לכן, בוודאי שאני צריך לאחר. גם הרב יעקב קמינצקי, גאון באמריקה, אמר, מן הדין צריך להדליק בזמן, אבל בגלל שלום בית, וכל שכן אם האישה עובדת, בכדי שהוא יוכל ללמוד תורה, בוודאי אין זו הנהגה טובה, נו באמת.
הרב אלישיב אמר שמה שאמר רבי נחום זה בחוץ לארץ, שמדליקים בפנים. בפנים אין לחץ על השעה, אבל בארץ ישראל שמדליקים בחוץ, אז צריך להדליק שתכלה רגל מן השוק, אז לא למתים משום שלום בית. הגרח קניבסקי אמר לחכות. אותו דבר, היא רוצה להדליק איתו. מה, לבד להדליק? היא רוצה להדליק איתו, זה... זה כך זה, אה? הבנת? לא יודע. אז זה שלום ביי. טוב. יש גם זוג שגרים באותו בית, אבל החליטו להתגרש. אבל עוד לא התגרשו, כי אין להם סידור טכני להתגרש. אז הם גרים באותו בית, כל אחד בחדר אחר. והם אוכלים כל אחד לחוד. האם בזה אומרים אשתו כגופו? או לא? יש פוסקים אמרו כן, מבחינה הלכתית. הם נשואים. אבל יש שאומרים לא. א', הם שונאים אחד את השני. אז הוא לא מתכוון להוציא והיא לא מתכוונת לצאת. ב', למה אישה יוצאת בהדלקת האיש? כי יש להם בית אחד. אבל פה הם החליטו להיפרד, אז זה לא נקרא בית אחד. לכן יש אומרים, כל אחד צריך להדליק לחוד. אם אשתו כגופו, למה היא צריכה לצאת והוא צריך להוציא אותה? אם אשתו כגופו, למה הוא צריך... נכון. ולכן, אישה לא מדליקה. אשתו כגופו, פה לא אשתו כגופו. מקרה רגיל. אז מה הבעיה מקרה רגיל? מקרה רגיל זה טבעי. הוא לא צריך לומר, אני מתכוון להוציא את אשתי ולמה זה. אני מתכוון לקרוא מגילת אסתר, להוציא כל מי שנמצא פה, וכל מי שנמצא פה מתכוון לצאת ידי חובה נמשכה. אלא מה? הוא קורא לעצמו והם פה תקועים, בסוף הוא אומר להם, לא רוצה לרד החובה, אני אומר בית. או שהם אומרים לו, קראת בשביל עצמך, אנחנו לא סומכים עליך, כי אתה עדה אחרת. ודאי, זה פשיטה. אישה לא מדליקה לפי החתם סופר, בגלל שמדליקים בחוץ, וזה לא צנוע. שאישה תדליק בחוץ. מי שגר בשכונה שיש הרבה ערבים, כנראה ישיבה אחרת, ויש חשש שישברו את החנוכיה, האם זה נחשב כסכנה ויש להדליק נרות בפנים? והאם יש בכלל מצווה לפרסם את הנס לערבים? אז כתוב, אז יש חידוש של הרב, של הדבר יהושע, הרב ארנברג. הוא אמר שחייבים להדליק בפנים, כי כשתקנו בסכנה להדליק בפנים, עקרו את הבחוץ. אין יותר בחוץ. חייבים להדליק בפנים, ומי שמדליק בחוץ לא יוצא ידי חובה. אבל כל הפוסקים אומרים, זה הגזמה. לא עקרו את הדין של השולחן ערוך, של הגמרא, אלא הוסיפו אפשרות. ולכן כל אחד צריך להשתדל לקנות אקווריום וכולו. עכשיו, אם יש ערבים שיכולים לשבור וזה, לגנוב, יש שתי אפשרויות. או להדליק בפנים,
או להישאר בחוץ חצי שעה ואחר כך לחבות. האם יש פרסום הנס לגבי גויים? עד שתיחלה רגל מן השוק, עד דקל יריג לה דתרמודאי. תרמודאים, אומר רש"י, זה גויים. שם אומה מלקטי עצים דקים, ומתעכבים בשוק וכו'. אז אתה רואה שיש פרסום הנס לגויים. אבל יש שאומרים לו, תרמודאי, שהיהודים יחזרו הביתה אחרי שקנו עצים מן התרמודאים. ואין פרסום הנס לגויים, אלא לנו. טוב, גמרנו. כל השאלות שיש בדף הזה. זוג שמתגרש, המתנה, ערבים, זה יחסר פה, אסיר. האם בבית המקדש מדליקים נרות חנוכה? בזמן בית שני, לא בית ראשון. אסור להוסיף כלים במקדש. הכהנים מדליקו בלשכות שלהם. גם הרי הנרות חנוכה זה זכר שהדליקו את המנורה. אבל הדליקו את המנורה, אז מה נשאר זכר לנס על המנורה? הרי יש המנורה עצמה. לכן לא שייך בבית המקדש להדליק נרות חנוכה. זה תלוי אם המועדים בטלים לעתיד לבוא או לא. אם בטלים, בטלים. אם לא בטלים, אז הכהנים ידליקו בלשכות שלהם. טוב, עד כאן היום. חנוכה שמח.